טוב, מתכוננים לסגר שוב, הגדרות זום שמשתנות כל הזמן, אני אנסה לכלול הכל בפנים. קודם כל בזום עצמו, אני נכנס לאודיו סטינגס, יש לי שתי אפשרויות, או מהזום עצמו יש לי את הפרופיל שלי, ואז אני הולכת לסטינגס, או מליד המיקרופון בחץ הקטן, אני הולכת לאודיו סטינגס. זה מוביל אותי לאחד מהחלונות הבאים. למה אני אומרת אחד? כי לכל אחד יש גרסה אחרת. זום עדכנו את הגרסאות מפעם לפעם. ובגדול אני רוצה לדעת, להגיד לכם מה צריך לחפש שם. יש את האזור של הספיקר, יש את האזור של המיקרופון, זה לא השתנה. מתחת למיקרופון יש קובייה כזו שכתוב לידה automatically adjust microphone volume. זה לא צריך להיות מסומן. בכל גרסה שהיא זה נמצא באותו מקום. אבל מתחת לזה דברים ממוקמים קצת אחרת. למשל, בעבר לא היה את כל ה-suppress background noise שצריך להיות על low או disable. זה לא היה במסך הראשי, היה צריך ללחוץ על הכפתור Advanced, שהיה נמצא או למטה או באמצע. ברגע שלוחצים על ה-Advanced, היה אפשר ללחוץ, לסמן את Show in Meeting Option to Enable Original Sound, ואת כל הסופרסים לעשות Disable. Echo Cancellation אני אוהבת להשאיר על אוטו, אני לא אוהבת לשחק איתו יותר מדי, אבל זה בחירה שלכם, פחות קריטי. ואז בגרסה העדכנית, פתאום ה-suppress background noise נמצא גם לא ב-advanced, הוא פשוט הכל נמצא כאן, automatically adjust microphone volume, תעשו אותו ה-low suppress background noise, אפשר show in meeting option to turn on original sound, גם נמצא לא ב-advanced, אלא במסך הראשי של ה-audio settings, ואלה באמת הדברים הכי הכי חשובים, שבמהלך הפגישה אנחנו רוצים לסמן, כדי שבעצם המחשב לא ידכה סאונדים שאנחנו רוצים שהוא ישמע. עכשיו, מעבר לזה אתם יכולים בחיפוש ללחוץ Control Panel, להיכנס ל-Control Panel או לוח בקרה בעברית, בחיפוש שלו לרשום סאונד או בעברית קול. אני אישית לוחצת על הסאונד הזה ועושה Create Shortcut שתמיד יהיה לי על הדסקטופ למקרה הצורך, אבל ההגדרה החשובה פה, וזה ל-PC, זה לא למק, במק לא צריך לעשות את זה, אני נכנסת לסאונד, ובתוך הסאונד יש לי פלייבק רקורדינג, פה אני תמיד יכולה לוודא שאני, ההגדרות סאונד שלי נכונות גם במחשב עצמו, אבל מה שמעניין אותי זה ה-communications, בעצם שוב פעם, לא לשחק לי עם הווליום על דעת עצמך המחשב, אלא do nothing, שאני בשיחות אונליין, אל תעשה שום דבר, אל תשנה לי את הסאונד, וזו הגדרה מאוד מאוד חשובה. לסיום, אלה מאיתנו שמשתמשים בקלין פיד. קלין פיד זה גם מאפשר לנו לדבר בו זמנית או לשיר בו זמנית, בלי שהתוכנה תחתוך אותנו. מה חשוב שיקרה פה? קודם כל שהסאונד יהיה מוגדר במחשב, שאתם יודעים שהמיקרופון שלכם עובד, ואז לפתוח את זה בקרום, אתם בדרך כלל תקבלו הזמנה או קישור, מי שמשתמש בזה, או שתפתחו בעצמכם. ופה, אם זה בירוק, אז שומעים אתכם, אם זה לא בירוק, אז אתם muted, לשים לב לזה. ויש לכם פה משחקים קצת של הסאונד, אתם רוצים להיות ערוץ שמאלי, ימני, אתם רוצים להיות מונו, או שאתם רוצים שהוא כן יתקן לכם אוטומטית את הסאונד, כי אין לכם כרגע אוזניות. קלין פיד לא מנקה שום דבר מהתדרים, ולכן זה נשמע ממש ממש טוב, אבל זה עובד טוב רק עם אוזניות. כי אם אתם לא עם אוזניות, אז גם הקול שאתם שומעים דרך הרמקולים, הקול ייכנס לתוך השידור, וזה מאוד מאוד מפריע. אז אם אין לכם אוזניות, תרסמנו no headphones, והוא יתחיל לנקות לכם קצת את הרעש. זהו בגדול. וכמובן, כמובן, כמובן, אני מזכירה שאנחנו חייבים לייצב את האינטרנט שלנו, חיבור קווי אל המחשב, עושה חסד גדול לכל מי שנמצא בזום באותו רגע, אז אפשר להתחבר קווית באמצעות כל מיני אדפטרים לחשמל או כל מיני אופציות אחרות, ממליצה בחום לעשות זאת, וזהו, שיהיה לנו שיעורים נעימים בזום, מבטיחה לכם שזה לא פחות כיף, זה אפילו יותר מהנוחיות של הבית, וגם אחלה פיתוח שמיעה.